היום נדבר באמת על נקודה שתהווה עבורנו שיעור לחיים בכלל וליום יום בפרט. אסביר למה אני מתכוון. יש פסוק שבפרשת בו כתוב שהאלוקים אומר למשה בוא אל פרעה. לכאורה, מה זה נקרא בוא אל פרעה? לך אל פרעה. מה זה בוא? אומרים חז"ל שכביכול פרעה, הרי דיברנו בשיעורים שלנו, הוא סמל של יצר הרע. כוחות מסוימים שנמצאים אצל כולנו, אבל לא לצד החיובי. משה רבנו הפן החיובי שבנו, כמו נקרא לזה הנשמה של האדם. אומר האלוקים בוא אל פרעה. מה הכוונה? אל תלך לבד, אני הולך איתך. ואז מילא יאללה בוא איתי, בוא נלך ביחד. בוא אל פרעה, כי אני אכבדתי את ליבו. מה זאת אומרת? בוא נלחם ביחד בפרעה שבתוכנו, כי יש לנו שיעור מאוד מאוד חשוב ללמוד ממנו וגם מעצמנו. ואסביר למה אני מתכוון. חז"ל אומרים שהתכלית של האדם בעולם, אני לא אקרא את זה בספר שנקרא מסילת ישרים, תראו דבר מעניין. המסילת ישרים זה ספר שבעצם הוא לא ספר קבלה, מי שכתב אותו הוא מקובל מאוד גדול, קוראים לו רבי משה חיים לוצאטו, או בקיצור הרמח"ל. המקובלים אומרים שהוא קיפל בתוך הספר הזה את כל חוכמת הקבלה. וזו הגדולה שלו הייתה, כמו מעין רבי שמעון בר יוחאי. רבי שמעון בר יוחאי היה יכול לקפל את כל חוכמת הקבלה בספר הזוהר, שהרבה ממנו זה כאילו כל מסרים פשוטים כביכול, חיזוקים פשוטים, פרשת שבוע. וזו הגדולה של האדם כביכול לקפל סודות עמוקים בתוך דברים פשוטים. אומר הרמח"ל ככה, שמה אדם בעל העולם בכלל? הנה מה שהורנו חכמינו זיכרונו לברכה, שאדם לא נברא אלא להתענג על השם. באת אח שלי ליהנות אבל עד הסוף, וליהנות מזיו שכינתו, שזהו התענוג האמיתי והעידון הגדול מכל העידונים שיכולים להימצא. אומר הרב חמוד שלי, בגדול באת פה ליהנות בחיים. רק השאלה היא, מה זה נקרא הנאה? האם הנאה של שוקולד, ביסלי, בנות, או לא משהו מה שתרצה, זה נקרא הנאה, או יש הנאה יותר עוצמתית? בתורה אומרת בעצם הנאה יותר עוצמתית, זה הדבקות באלוקים נקרא לזה. ממילא אלוקים יצר מחנה מיוחד בזה, נקרא לזה העולם הבא. שם אתה תחווה את החוויה בצורה עוצמתית ביותר, אבל גם פה יהיה לך מעין עולם הבא, לא רק שם. עולם הבא זה דבר יפה, אוקיי? אבל שימו לב טוב, טבע האדם זה לא לפעול בטווח הרחוק. אני ראיתי איזשהו מחקר מאוד מעניין, אני אצטט לכם אותו. הכותרת של המחקר קראו לזה ככה, judgment and decision making, זאת אומרת שיפוט נקרא לזה, והחלטת החלטות. הם כותבים ככה, הייתי מצפה שכאשר יש לאדם מידע רב יותר על האפשרויות, הוא יבצע החלטה נכונה יותר. אני הייתי חושב, כי בכל כל המחקר הזה היה, אחד מפלאי הבריאה. מה זה פלאי הבריאה? אחד מפלאי הבריאה הוא שאדם פועל בניגוד לידיעותיו. מה הכוונה? כל בעל חיים בעולם, הוא יודע, אש זה מסוכן, הוא לא קופץ לאש. אין קטע כזה, יאללה, בא לי, כן, מה אכפת לך? בוא נעשה, נסתרף הזמן. כל בעל חיים הוא פועל על פי ידיעותיו. אם הוא יודע דבר מסוים, הוא לא פועל בניגוד. היצור היחיד עלי אדמות, זו התופעה שבעצם המחקר רצה לחקור, או אנחנו רוצים לחקור, זה את האדם עצמו, שלמרות שאני יודע דברים, אני לא פועל על פי הידיעות שלי. או לצורך העניין, המחקר הזה הראה דבר מאוד פשוט. יש לבנה שתי אפשרויות. מצד אחד, הנאה זמינה כרגע, מצד שני, תשלום על העתיד. למשל, אין נותנים דוגמה אחת פשוטה, סטודנט, הוא מעדיף, הוא נשאר ללמוד בבית למבחן, חברים שלו אומרים לו, פרייר, הייתה מסיבה חבל על הזמן. והוא מצטער, למה נשארתי בבית ללמוד ולא הלכתי למסיבה? אבל תחשוב, אתה הרווחת בזה שלמדת. מתי אני ארוויח? שיהיה מבחן, שאני אקבל את זה, זה אותך, היה עכשיו מסיבה. שימו לב טוב. הייתי מצפה, הוא אומר, כאשר לאדם יש מידע רב יותר על כל האפשרויות, הוא יבצע החלטה נכונה יותר. והמחקר שלנו גילה בדיוק ההפך. שכמה שיש לו אופציות בטווח הארוך, הוא מעדיף את האופציות בטווח הקצר. למרות שהוא יודע שזה נקרא זה לא כלכלי, לא כדאי לי. צריך להגיד בחורה או בחור. רוצה לעשות דיאטה, אוקיי, דיאטה, דיאטה. תראי שאף פעם איזה בחורה, היא יצאה לשידוכים, שידוכים. הפגיש אותם איזה אחד, מה זה הר אדם? לא, הר
אדם. והוא לא סוגר את הפה, כל מדרשות תורה, תורה, מדבר על פסוקים, פסוקים. חזרה הביתה, כולה עפופה לגמרי, מבולבלת לגמרי, קשה לשדכן, אמרה לו, תגיד לי, מלא שלחת לי פה את הר סיני, מלא. אבל עם קבלת התורה, חלס, כאילו, כל ביחד. אבל, נגיד אדם מחליט, אני אעשה דיאטה. פתאום הוא רואה עוגת קרם שנית. נפוליון עסיסית, אומר לו, קח אותי, קח אותי עכשיו. הוא יודע, אם אני אוכל אותה, זאת אומרת, 3/4 שעה על ההליכון בחדר כושר, 10 דקות משקולות, ועוד שעתיים אירובי. הוא יודע, לא כדאי לי, לא, לא, אבל ארוגה, ארוגה. והוא יעדיף הנאה זמינה, מאשר, נקרא לזה, שכר עונש בטווח הרחוק. טבע האדם, גם אם אני יודע דבר מסוים, קשה לי מאוד להשתנות. בעקבות הידיעה שלי, למרות שאני יודע ודאי. היה לי ידיד טוב, אחד מהרבנים, כאילו הרב וולך. הוא נסע יום אחד בבני ברק במוניות, מוניות דקר. תוך כדי נסיעה, עברה מונית אחת ומונית כנגדה הגיעה. עכשיו, הנהגי מוניות כאילו, מה אני, מה שלי, מה אני? אומר אחד השני לנהגים. פתאום הנהג של הרב אומר לו, אתה יודע מי זה הנהג מונית הזה? אומר לו, לא. אומר, הנהג מונית הזה, לא הלך מסל, הוא חטף דום לב בבית. הגיעו הצלה, הגיע לבית חולים במצב אנוש, והוא נפטר על שולחן הניתוחים. אבל הוא עבר דבר שגם מוות קליני. אחרי 15 דקות, עם הכל חשמל, החזיר אותו. והוא סיפר סיפור מזעזע, אומר לו. הוא ממש מספר שהוא עוזב את הגוף, עובר דרך מנהרה, במנהרה שם הוא רואה אור גדול בסוף המנהרה, והוא פוגש את סבא שלו, זיכרונו לברכה, בתוך המנהרה. עכשיו הוא שומע קולו במנהרה, תביא אותו, תביא אותו. והוא שומע את סבא שלו, כאילו מסנגר עליו, לא, תעזבו אותו, יש לו משפחה, הוא יהיה בן אדם טוב. הוא אומר, כן, אבל הוא לא הכי צדיק בינינו, לא הכי צדיק. נכון, אבל הוא יחזור בתשובה, יהיה בסדר. וכך הוא מתעורר, הוא יחזור בתשובה, יהיה בסדר. מתעורר, זהו, וכולם עליו, עם המכות חשמל. כשהוא מתעורר, אז הוא מספר את זה לכולם. אז שואל אותו הרב, את הנהג הזה, נו, תגיד, הוא חזר בתשובה? הוא אומר, לא, לא, עדיין לא, עדיין לא. שימו לב טוב. עכשיו, זה דוגמה לא קשור אלינו, כן? רק אני אומר, מבחינתנו, יש הרבה דברים שאני יודע, אבל יש פה שני דברים. אם אני לא אשתנה עכשיו, ואני אומר לכם, תתראו שההרצאה הזאת היא מאוד מעשית, בעיקר בקטע של בינו לבינה. מאוד, מאוד. מאוד, תכף תראו מה. אוקיי, המצב באמת לא נעים, לא נעים. היה איזה מופע של קסמים. אמר הקוסם, חבר'ה, אני יכול להעלים פה מישהו מהקהל, הוא יתעורר בזימבבוי. מי רוצה להתנדב? אחד אמר אשתי, אשתי... אנחנו נוריד את זה לרובד ועוד מעשי, אבל בקשה אחת לי אליכם, שימו לב טוב. אדם שומע דברים, אם הוא לא יקבל עצמו להשתנות עכשיו, נגיד, אדם שומע הרצאה על עישון, הוא מחליט, אתה יודע מה, שכנעת אותי, בלי נדר, מי יום ראשון מפסיק לעשן? הוא יפסיק לעשן? כי הוא לא נתן תאריך ליום ראשון, כאילו, תבין, יום ראשון, איזה יום ראשון? עוד 2-3 שנים, 50 שנה. אני ראיתי מי שלח לי תמונה, תליצה בת 100, בת 100, עם הוגת יום הולדת, מישהו ראה את זה? עם 3 נרות, ועם הדליקת הסיגריה, סקנה, כולם קומד, גם היא בטח רצה להפסיק 10 פעמים, לא, לא מגזים. אבל נכון, צפצף על כולם, אתם רואים? אולי זה הפרסום של מלבורו, אבל לא משנה, כאילו, פיבריקו את זה, לקחו איזה זקנה בת 30, היא פשוט התקמתה לגמרי בגלל הסיגריות. לא משנה, לענינו, אם אדם לא משתנה עכשיו, הוא ישמע את הדברים, יסכים איתם, ימשיך חזרה כמו שהוא הגיע. שימו לב טוב, נקודה מאוד חשובה. בורא עולם קבע שכדי להגיע לאיזשהו יעד נחשף, אתה תהיה חייב לעבור ניסיונות. שימו לב טוב עכשיו. דוד המלך אומר את הגמרא, שאל את הבורא ברך, למה אומרים אלוקי אברהם, אלוקי יצחק, אלוקי יעקב? למה לא אומרים אלוקי דוד? כאילו מה, אני סתם פרייר? דוד המלך, למה לא אומרים אלוקי דוד? אמר לו אלוקים, כל הכבוד לך. אותם אני ניסיתי, ואותך לא. אמר דוד המלך, אם ככה תנסה אותי. ואז הוא נפל ביחסית דרגתו בנושא הזה של בת שבע. אבל הכלל הוא שאדם, אם הוא לא עובר ניסיונות, אומר הרמב"ן, יש לו ספר, הרמב"ן זה אחד מגדולי הראשונים, כן? למעלה 800 שנה. יש לו ספר שקרא אמונה וביטחון.
אומר שם הרמב"ן, במה השתבח אברהם אבינו? לא בזה שהוא למד תורה, לא, כי הוא הרבה שלמדו תורה. במה השתבח אברהם אבינו? במה שיבחו אותו כביכול? שהוא עבר 10 ניסיונות. כביכול מה שמבדיל אדם, נקרא זה מצדיק לפחות צדיק, מאדם שקרוב למהות הרוחנית שלו לאדם שלא קרוב, כמה ניסיונות עמדת. ככל שאתה עומד יותר בניסיונות, ממילא אתה בדרגה יותר גבוהה. שימו לב טוב. ניסיון זה לא רק לבחון אותי, ניסיון זה לרומם אותי. מה הכוונה? זה אבסורד לכאורה. מה הכוונה? יש מכונית. שמע, יש מכונית. אחד יגיד לי בשביל לנסוע מהר. השני יגיד לא, מכונית היא שיש נוח. לא יתכן שמי שיגיד לי, התכלית של המכונית זה שתהיה מסוגלת לעצור. נכון? זה מצחיק. היא צריכה גם לעצור, אבל זה... כאילו שפרסמו להגיד עכשיו באוטו, אני לא יודע כאילו שקוראים לזה פוקוס, אבל לא משהו כמו ירחונים כאלה של רכב. ישבחו רכב, יודעת לעצור חבל הזמן. חבל, מה, פצצה. מה אכפת לי? זה הדבר אולי האחרון. תן לי כמה מייצא מ-0 ל-100, תן לי לראות שריפת דלק, לא יודע מה, תן לי לראות ביצועים, תן לי לראות נוחות. נעצור, בסדר. באים אומרים לך, תשמע, מה העיקר באדם? מה העיקר באדם שהוא מסוגל לעצור? הטופ-טופ שבאדם הוא מסוגל לעצור. בזה אברהם אבינו, בזה כל הצדיקים נמדדים כמה הוא מסוגל לעצור. שימו לב טוב, לכאורה, אבל הכלל הוא מאוד פשוט. בפרשה כתוב שהקדוש ברוך הוא הכביד את ליבו של פרעה. פעם ראשונה שלומדים שאלוקים כביכול מתערב בבחירה של האדם. זה לא פייר כאילו. סליחה, בחירה אומרת בחירה חופשית. מה פירוש דבר בחירה חופשית? שאין שום כוח שבעולם שמכריח אותי לפעול א' או ב'. ממילא זה בחירה חופשית שאני בוחר במה שאני רוצה. אם אלוקים מתערב, לכאורה מה החוכמה פה? אלא המקובלים מגלים סוד. והסוד הזה, שבטבע חייב להיות איזון, כל הזמן. ממילא, אחרי שפרעה ראה כאלה ניסים, זה לא מחייב שהוא יהיה צדיק. כדי לאזן את הבחירה שלו, אלוקים מכביד לו את הלב, כדי שהניסים לא יוציאו אותו מדעתו. אלא עד רבה, עכשיו הוא אדם רגיל, ממילא בוא נראה אותו בוחר כמו שצריך. כי זו התכלית של האדם בעולם, לבחור כמו שצריך, בכל רגע נתון, גם אם אתה בשפל המדרגה כמו עבד במצרים. תלך דוגמה אחת. הייתה ילדה, ילדה דתית, חרדית כזאת אפילו, היא סיפרה על עולף עם ישראל שהיא נולדה למשפחה קשה. יש כאלה, אני אומר לכם, אני אומר את זה בכאב לב, יש משפחות כאילו שלא הולך להם שום דבר. כאילו המחלות אצלהם, הבעיות אצלהם, כאילו הכל. היא גלה בכזה בית. היא הרגישה שהיא נורמלית, אבל כאילו כל המסביב מאוד קשה, מאוד קשה. ההורים אף פעם לא תמכו בה, אף פעם לא הבינו אותה. האחים שלה, שני ילדים בכלל יצאו לפשע, בכלל כאילו, משפחה מאוד קשה, מאוד קשה. היא אבל החזיקה את עצמה. היא עבדה בתור בייביסיטרית, אצל השכנים ליד. זה מה שהיא עושה, ככה אתה מפרנס את עצמה, ככה קצת. היא באמת הייתה מגדילה ראש. היא הייתה שומעת על הילדים, אבל גם הייתה שוטפת להם את הבית, שוטפת כלים, סתם כאילו בתור... קצת מהקופסה של עצמך, קצת לתת לשני, אבל באמת ברוחב לב. לא סתם כאילו על השני. אחד היה בתחנת דלק. אחרי שגמר תדלק לו, אמר לו, אשראי? אמר לו, אשריך. אדם אוהב לזרוק על השני ברבר. אבל, סדרה נקטע, יום אחד השכנים מלמעלה יורדים לאמא שלה, אומרים, גברת, סליחה שאנחנו אומרים לך את זה, אבל נעלמו לנו את הבאות מהבית. היה לנו את הבאות של האישה, נעלמו, היחידה שאתה בבית, הבת שלך. ויש לבת שלה, תגידי, לקחת את הטבעות, מה פתאום? בשום פנים ואופן. מפעילים על הלחץ, אנחנו נקרא למשטרה, בוא נגמור את זה פה יפה, תחזיר את הטבעות ונסגור עם זה, שום דבר. סיפרנו פעם סיפור דומה, שימו לב טוב. היא הגיעה שוטר, שהיא אמרה, הילדה כמו סרט, כמו סרט, לא לפעמים ישראל. שוטר, אפילו לא חוקר נוער זה היה. התלבש עליה, התחיל ללחוץ עליה, מסכנה הבחורה. כאילו עוד רגע הוא מפליל את הדבר שהיא אומרת שהיא לא עשתה בכלל. השוטר סגר את התיק בצורה שהוא אומר, תראה, אין לי ראיות לכאן או לכאן. זאת אומרת, אין לי ראיות שהיא גנבה, אין לי ראיות שהיא לא גנבה. אני משאיר את הקייס פתוח כביכול. היא אומרת, אחרי חודש, ורק שתבין אמרה, אני מאותו רגע התרסקתי. התרסקתי. היא ירדה בלימודים, היא ירדה בביטחון העצמי שלה, היא ירדה ברוחניות שלה. וזה סתם שלמד ככלל. רוב האנשים, אתם לא, אני בא על עצמי, נמצאים במצב מאוד שברירי. מאוד שברירי, מעין קליפות ביצים.
אנחנו מרגישים בסדר, אנחנו תפקדים, ברוך השם, הולכים לעבודה, קיים בבוא ילדים, הכל בסדר, אבל בתוך תוכנו אתה מרגיש אני מאוד מאוד שביר. כאילו סתירה אחת חזקה מרסק את הבן אדם, מרסק אותו. ואז אתה יכול לבוא עם זה מהחבר, מהחברה, מהעבודה, מההורים. כל כך להיזהר, לדעת שמי שעומד מולנו הוא במצב של מעין גוזל קטן. קיצור נשברה במקרה הזה. נשברה ידה ממש לשאול תחתית. אחרי חודש, הזוג מלמעלה מגיע, מאוד מאוד צפוי, מצאו את הטבעות. מצאו את הטבעות. אז הם באים לאימא שלה, מבקשים סליחה, והם אפילו קנו למתנה, ארנק. הילדה כל כך נפגעה. היא אמרה, לצעוק הם צעקו עליי. לבזות ביזו אותי. למה לא ביקשתם לי סליחה? תבואו אליי, כמו שפגעתם בי, ושאו לי סליחה לפחות. קונים לי ארנק, זה שאני צריכה את הארנק שלהם? נקעת הארנק בעצבים וזה. היא כבר לא יכולה לסלוח. היא אומרת, תקשיבו אותו, עבר חודש. חודש. היא הולכת בתל אביב, פתאום ברחוב, היא מוצאת ארנק. הארנק שמנמן. לא ארנק מסכן, ארנק שמנמן. היא פותחת אותו, היא מוצאת סכום של $2,000, $100 ספור, לפני ירידת הדולר. היום זה עושה אלפיים, אבל $2,000, עוד כמה אלפי שקלים מזומן, כרטיס אשראי, פנקס צ'קים. באותו רגע, אתה יודע, יש לך הרגשה כשאתה מוצא כזה דבר, זה לא פשוט, אה? שלא נעמוד בכלל ניסיונות. אתה מצא ואתה אומר כאילו, אוקיי, נפל, מנפל, אולי משמיים, שלחו לי, למה לא? מי אמר שבני אדם קיימים? אולי לא קיימים בכלל, אולי סתם זה חייזרים, אולי לך תדע, לא. הכל יכול להיות, למה? מי אמר שלא? תוכיח שזה לא חייזרים, תוכיח. יכול להיות. היא עמדה בניסיון מאוד קשה. מעין חיכוך פנימי כזה. היא הרגישה זה כמו פיצוי כזה שהאלוקים נתן לה. כאילו, כל כך סבלת. קחי צ'ופר כזה, קחי איזה נשיקה כזה ממני, יאללה. צד שאני יודעת, זה לא טוב. זה לא זה. שימו טוב למאבק. הנאה רגעית מול איזשהו שכר, סלב, בעולם הבא, מה העולם הבא עכשיו. תכלס, תכלס, $2,000 יעזרו לי עכשיו מאוד. כמה אלפי שקלים, כרטיס אשראי, אם זה של ההוא של $2,000, אפשר לגרד קצת פה עכשיו. נו, מה עושים? אדם חזק צריך לבחור בטווח הרחוק, וזה תמיד אני אומר לכם, תזכרו את זה, חכם עיניו בראשו, איזו חכם הרואה את הנולד, אל תחשוב על הרגע. הרגע הוא לא עומדן לשום דבר, לטוב או למוטב. רק הטווח הרחוק, רק הטווח הרחוק. מה יצא בסופו של דבר? ממילא, אם החליטה להתגבר עצמה, מתקשרת בבית לטלפון של הצ'קים, מתברר איזו משפחה בהרצליה פיתוח, זוג יחסית צעיר מגיע אליה הביתה, עם רכב כזה נחמד, מאוד מודה לה, תודה רבה לך, כל הכבוד לך. היא אומרת להם, תספרו בקשת הכסף, שלא לקחתי אפילו שקל. הוא לא בסדר, אנחנו מאמינים לך, לא צריך, לא תספרו, תספרו. כאילו, נחל קריזה כזה. בסדר, אנחנו מאמינים לך, צריך, לא תספרו, פותח את לך לספור להם. הנה, בבקשה, תראו שלא לקחתי שום דבר. עכשיו, האישה, כאילו, הרגישה, כאילו, מה, זה קטע לא, לא נורמלי. אז אמא שלה שעמדה לידה, הסבירה להם שחשדו בה בגניבה, והאמא התחילה לבכות. אז גם הילדה התחילה לבכות. וגם הזוג הזה פתאום, כאילו, זה לא פשוט. כאילו, אתה רואה ילדה אובססיבית, זה... הם כל כך הודו להם, הם השאירו שם סכום כסף מכובד, וביקשו את הטלפון. היא אמרה, מאותו רגע, הם הפכו להיות ההורים המאמצים שלי. הם שמרו איתי על קשר, הם נתנו לי כסף, הם נתנו לי תלושי כסף לביגוד. האישה היא פסיכולוגית. היא שיקמה אותי, היא חיזקה אותי. עד לך, אני חתנתי, הם סידרו לי גם למצוא דירה טובה, גם עזרו לי בקניות, הכל, הכל, הכל. סיפור אמיתי, כן, הופיע בספר שלך, אנשים מספרים על עצמם, של חיים ולדה. אמרו, תראו מה זה, תראו מה זה, היא אמרה, כמה, זה השתלם לי לוותר על הנאה של הרגע. באותו רגע חשבתי, תשמע, מה אכפת לי? $2,000, תראי איזה כיף! ואני בטוחה שאני מפסידה משהו, הנה, אני מקריבה משהו, לא, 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 לא. אין כזה דבר, בטווח הרחוק אנחנו נרוויח. רק כיוון שכמו שלמדנו במאמר, אדם לא יכול לחיות את העתיד. העתיד הוא רחוק. תנסה להביא את העתיד להווה. תחוש עכשיו את השמחה, כמה זכיתי, ברוך השם שוויתרתי. ברוך השם עשית את הדבר הנכון עכשיו. אל תחשוב אם ו... שימו לב טוב. ממילא בוא נסכם את מה שאמרנו כרגע.
אדם מתגדל רק על ידי ניסיונות. אין משהו אחר. בורא עולם אומר למשה רבנו, בוא אל פרעה. מה הכוונה? אל תדאג, אתה בניסיון לא לבד. אני בא איתך. מצד שני ראינו דוד המלך, ביקש כביכול ניסיונות, אבל נפל. מכאן אומרים, אל תבקש ניסיונות. כי אף אחד מאיתנו לא בטוח שהוא יעמוד בהם. יש כלל מאוד פשוט. הבורא יתברך לא יעמיד אותך בניסיון שאתה לא יכול לעמוד בו. אבל אם אתה מכניס את עצמך לניסיון, לא שהבורא יכניס אותך, אתה נכנס לשם, אל תצפה שאני אעזור לך, אומר בורא עולם. אם אני תמים, משתדל לעבוד, משתדל למצוא את הבת זוג שלי, משתדל מה שאני יכול. אם אני נתקל בקשיים או בבעיות, אני מחזק את עצמי, זה רצון הבורא יתברך. יש כל מיני משפטים כאלה מחזקים. שעד שמגיעים לאחד, עוברים הרבה אפסים. יש כל מיני כאלה משפטים כאלה. מחזקים. עוזרים לך, לא משנה, זה בעבודה, בזוגיות, כן? קשה זיווגו של אדם כקריאת ים סוף, קשה פרנסתו, הכוונה היא צריך לעבור לפני כן 10 מכות מצרים. אין מה לעשות. אתה חייב לעבור איזו תקופה של מכות עד שיגיע קריאת ים סוף, אם זה פרנסה, בריאות, מה שאתה רוצה. אבל להחזיק מעמד. התפקיד שלנו, כי בלי זה, שימו לב טוב, בלי זה לא מתגדלים. אין מה לעשות. בלי קשיים אדם לא גדל, הוא לא גדל. ולכן לקחת את זה כאתגר מבחינתנו לעמוד בו. וזה למדנו בכמה וכמה שיעורים. לכן האלוקים מאתגר אותנו בכל מיני דברים הפכיים לנו. מה הכוונה? אמרנו קצת זוגיות, אני אגע קצת, בסדר? בהתחלה. יש נקודה קצת עצובה. לא, אני מכן, כי אני השבת הייתי ביוקנעם. אני אעשה לשם לחזק את הקהילה שם, לא משנה, כאילו סיפור ארוך. למה אני אספר לכם את זה? אחרי שיחה שלי ניגש אליי רופא, והוא סיפר לי על מקרה שקרה ביוקנעם, והוא אמר לי, תדע לך, זה מגפה שקטה. מה הכוונה? הוא סיפר שהוא קיבל קריאה בתור רופא תורן, מה קרה? ילדה מאיימת להתאבד. ילדה מאיימת להתאבד. הוא מגיע הביתה, ילדה נעלת עצמה, לא מוכן לפתוח. הוא ניסה לשדל אותה שתפתח, והוא שומע שהקול שלה חלש. כשהיא פתחה את הדלת, אומר, שלא תדע מצרות מה אני ראיתי שם. כל הבית דם, דם, דם. פשוט חתכה את עצמו, דם, דם, דם. אני אומר לך את זה כי... רק כדוגמה, כן? היה מאמר בידיעות חיפה. אני מצטט לכם. כמעט מדי יום... מגיעים לבתי חולים ילדים בגיל ההתבגרות שניסו להתאבד. כמעט מדי יום, וזה ידיעות חיפה, לא תגיד עכשיו זה כל המדינה, אפילו רק חיפה. יש שחותכים את הורידים ומדמים ליד המוות, יש שנוטלים מנות קדושות של תרופות, קופצים מגג או שואפים גז של מזגנים. המטרה ברורה וזהה, לשים קץ לחיים. ההורים נדהמים ועובדי עצות, זה היה בראש הכתבה, ידיעות חיפה. אני רק אומר את זה לעצמנו, אדם מתאבד, כי הוא מרגיש אין לי כוח, כמו יש הרבה סיבות, אני רק רוצה לחזק את עצמנו. אין לי כוח להתמודד, אין לי כוח, אין לי כוח, די. חברה שלי עזבה אותי, העבודה פיתרו אותי, קשה לי, יאללה, מרים ידע, נגמר. ופה אני אומר את זה לכולנו, אנחנו מאוד שברירים, אבל לדעת שיש לנו הרבה מאוד כוחות, הרבה יותר ממה שאנחנו בכלל מדמיינים אבל. יש לנו המון המון כוחות. וכדי להוציא את זה לפועל, אני רוצה לגעת במשהו בזוגיות, כי הדרך להצליח להינצל מניסיונות, שימו לב טוב, ישנם שתי דרכים. מי שמביא את הרעיון הזה, קוראים לו רבי ישראל סלנטר. יש לו ספר שנקרא אור ישראל, במאמר ב' הוא כותב כך. לעמוד בניסיונות החיים, צריך לפחות שני כלים. האחד, להכין את עצמי לפני הניסיון. להכין את עצמי לפני הניסיון. מה הכוונה? לא אני אקרח לכם את הלשון שלו, אבל מה כמובן להכין את עצמי לניסיון? לצורך העניין נגיד דוגמה. אני יודע שיש לי איזה דוד שאני שונא אותו. חז שלום, לא שונא אותו. אתה יודע שערב שבת הם באים כולם להורים, והוא מכין רשימה של דברים שרוצה להתקיף אותך. אתה יודע שאתה רק רואה אותו את עצמני. תכין את עצמך לפני כן. אני אקרח לכם את הלשון שלו. להיות רואה את הנולדות. לפקח מראש טרם יבואו ימי הרעה. כשאתה בדיכאון, כשאתה במשבר, קשה לצאת. כשאתה עצבני, קשה לעצור אותך.
תנסה שלב אחד אחורה, להכין עצה ותחבולה איך לנהל עצמו ואחרים. אז כלל ראשון, תתכונן לפני כן. מה הכוונה? לדוגמה, כן? אפרופו זוגיות. יש איזה קטע שאני באמת לקח לי זמן ללמוד את זה, קונה על אשתי וזה, אבל אני למדתי, ברוך השם, אני רוצה להעביר את זה לכם, שלא תגידו שלא לימדתי אתכם. הגבר והאישה הראשונים, כן? חייב להגיד לכם משהו. לא, זה חוויה הדברים האלה. למה? באמת, אני נהנה מהגילויים האלה. זה מאוד עוזר לך. למה? כי הדרך השנייה להתמודד עם ניסיונות, זה להקטין את הניסיון. א', להתכונן, ב', להקטין את הניסיון. ניסיון גדול קשה לעמוד. ניסיון קטן אפשר יותר לעמוד. מה זה להקטין את הניסיון? הכוונה היא להבין איך המערכת עובדת. ואז אתה פחות עצבני, לצורך העניין נגיד. אני הייתי בטוח שאשתי, לא אשתי כי אני אשתי סתם, אני דוגמה, כאילו, אשתי בעייתית כביכול. בעיה שאתה מגלה שכל הנשים כאלה, בסדר, נרגעת. את היית בטוחה רק בעלך, פתאום אני מגלה, לא, כל הגברים ככה. זה נקרא להקטין את הניסיון. כי אז אתה רואה, תשמע, זה לא רק אני כאילו תקעור אותי פה עם היצור הזה. בסדר, כולנו באותה צורה, כולנו באותה צורה, היא ואימא שלה, כולכם, למה תמיד צוחקים על האימא של הכלל? היה אחד שעבד בחנות. כן, החמות, חמות. אז אחד עבד בחנות. אמרו לו, שמע, לא אף ישראל, חמותך נפטרה, למה אתה לא הולך להלוויה? הוא אומר, אחר כך. מה למה אחר כך, עכשיו אתה עובד, תלך עכשיו. אמר לו, קודם כל, ביזנס אחרי זה פלז'ר. אבל, חמות, כן. לענייננו, בטח ש... לדוגמה, כן? קצת להקריא לכם את הניסיון. יש נשים אומרות לי, פשוט הן באות הרבה פעמים להתלונן, הזוגה, אני לא עוסק בזוגית, רק אני אומר לך, אני בין להתלונן, אז אני נהנה כאילו מהחוויה. אחד אמר לי, כבוד הרב, כבוד הרב, אשתי אין לה פילטר, אין לה פילטר. מה ש... כל מה היא אומרת לי, אתה לא בסדר, זה לא בסדר, זה דפוק, הנעליים שלך זה, המכונת כביסה לא עובדת, הרצפה ככה, כל הזמן את זה. כל הזמן מתלוננת, חלס, חלס. מה זה אומר, אתה לא מתלונן? הוא אומר, תראה, כל הכבוד, יש לי גם מה להגיד. אבל אני לא אומר, אני לא אומר. לא חייב להגיד כל דבר, אין לה פילטר, זאת אימא שלי. שימו לב טוב. צריך להבין, מה שורש הבעיה פה? בוא נקטין את הניסיון, מה שורש הבעיה? תהיה מוכן לזה. אני כבר זוכר התעצבנתי על אשתי בשנים הראשונות של חתונה. למשל, היא יותר שותפותית ממני. מה הכוונה? למשל, אנחנו הולכים לחתונה. דיברנו על זה כבר נראה לי. הייתי בחתונה. אם קשרת אליה, תצא החוצה, אנחנו צריכים ללכת. בסדר, תוך דקה הייתי באוטו. תוך דקה הייתי באוטו. חכה לה. איפה הגברת? 10 דקות. רבע שעה. היא אמרה לי, צא עכשיו! יצאתי, נו! מה הייתה? אני נכנס לעזרת נשים, לראות ביי, להתראות, מאמי, ביי. חלאס, תגיד לי שלום, תחתכיך, תחתכיך. אישה במהותה יותר קשורה, לכן יותר קשה לה להתנתק. שימו לב טוב, אישה במהותה יותר קשורה, גבר פחות. ולכן אני אגיד לכם, סתם ככה, גם שאשתך מתלוננת לך, אני קראתי את זה בבית של הילדים שלי. הילדים, למשל, נגיד עם ילד, נתחס לו, נגיד, הוא נפל, בסדר, החליק. ילד קטן, הוא בא לאמא ומרביץ לה, מרביץ לה כאילו, למה אתה מרביץ לה? מה יש לך? עכשיו זה, היא לא אשמה שהוא החליק, אלא כאילו הוא רוצה להגיד לה, שימו לב טוב, את אחראית עליי, כאילו, את מבינה? כשאשתך מתלוננת ומתבכיינת אליך, היא לא מאשימה אותך. היא רק רוצה, אתה כאילו אחראי, אתה תעזור לי כאילו, אתה צריך להיות פה הגבר כאילו, תעזור לי כאילו, אל תשאיר אותי לבד במערכה. יותר נקרא זה שותפותית, יותר ככה, לא, זה מאוד חשוב להגיד לכם. סתם דוגמה, כאילו, היא מדברת הרבה. לא, אשתך בטח לא, אבל... ויש הבדל במהות. גבר, שימו לסליחה של כל ציבור הגברים פה, אל תיפגעו. גבר מדבר רק משתי סיבות. א', כדי להרשים, ב', כדי לקבל או לתת אינפורמציה. נגמר. אישה, יש לה מושג של לדבר סתם. לא, לדבר כדי לדבר. אני זוכר פעם אשתי אמרה לי, אנחנו לא מדברים בכלל. אמר לה, מה, לפני 5 דקות אמרתי לך, מה עם הנעליים של יעקב? מה, אתה רואה? אתה רואה? בדיוק, בדיוק. אתה לא מדבר איתי, כאילו, מה אני מדבר סתם? סתם לדבר, לדבר.
גבר לא מבין מה זה הדבר הזה. שורה תחתונה, תכלס, תכלס. אל בבל איתו, זכה שלא, כאילו. לא שבבל, כאילו, אישה יכולה לדבר, היא גם שואלת שאלות. היא שואלת שאלות, גם היא יודעת התשובה. נגיד סתם דוגמה, כן? אשתי, נגיד, אשתך קנתה תמונה. קנתה תמונה לבית. הרי לפני שקנתה תמונה, היא סרקה את כל הבית. כל פינה אפשרית היא כבר ראתה את התמונה. היא ראתה איך היא יושבת בספה, רואה את התמונה מהזווית הזאת, מהזווית הזאת. היא לא סתם. עכשיו, אחרי שהיא החליטה באיזה, נקרא לזה, על איזה, קיר, לשים את התמונה, היא מחכה לך. אתה מגיע מהעבודה. עכשיו, סתם נשים יקרות, תעשו לי טוב. אני בדקתי אצל עשרות אלפי גברים כמעט. מכנה משותף אצל כולם, איך הוא רוצה שאת תראי שהוא בא הביתה? אני אומר, כולם אומרים את הדבר. אני בא הביתה, הוא רוצה שתפתחי את הדלת. היי בעלי היקר, מעניינים, התגעגעתי לך מה מייכנס. הבנתם? כל הגברים רוצים את זה. לצערי הרב, לא תמיד זה ככה. לפעמים, את באמצע טלפון. עם אמא שלך, ומה זה נהנה מזה? אני לא קדימה, ואתה מסתמת לו רע להכנס, כמו שוטר, תכנס. כולו שם, למה? בואי תלמדי משהו פשוט. כמה בעלך ייהנה, אם אתה, דברי בטלפון, איך הוא מגיע? אמא, או חברה שלה, נגיד רחלי, בעלי הגיע עכשיו, בסדר? אני חייבת לשקם אותו, לדאוג לו קצת. דברי איתי אחר כך, קלאק, נתקילה! את יודעת איזה כיף זה לבעל? איזה הרגשה טובה זאתי? מכל מדבר בטלפון, די, כל היום מדבר בטלפון. עכשיו הוא מגיע כאילו, פנקי את הבן אדם. עכשיו מה? יפה. הוא נכנס. היא לוקח אותך לעבר התמונה. למה יודעת שאחרי זה תתבלגן לה בבית ישר לתמונה. ואז שואל אותך, מה דעתך? איפה כדאי לקלוט את התמונה? עכשיו גבר הוא תכלס. תכלס, שורק את הבא בדקה, שם. לא נראה, נראה לי פה. אז אם את יודעת מה את שואלת? מה? אתה יכול להסביר לי מה את שואלת? לא, יש לה קטע. היא שואלת גם בלי לקבל תשובה. סתם, לדבר איתך, מאמין, לדבר איתך, כאילו. תבינו שזה בעיה. לא, חס שלנו, מה זה בעיה? לכן סתם אני אומר בגדול, כן? להקטין את הניסיון. לדעת שזו המציאות. זו המציאות. לצורך העניין, כן? למשל, כאילו, אפרופו אישה מדברת סתם. אישה אומרת לבעל, אני יכולה לדבר איתך קצת? אז מה עושה לה? טוב, דברי, יאללה, נו, דברי. זה מה זה פוגע, אתה יודע? כאילו, יאללה, תגורי מה שיש לך, יאללה, תיק-טק אבל. זה פוגע, חמוד שלי. עכשיו, לא, אני כתבתי לעצמי כמה דברים שאני לא אשכח. בשביל עצמי, אני אומר את זה לעצמי כדי שאני אשמע, לא לכם. שימו לב טוב. אישה שמדברת, 20% זה באמת כדי לדבר. עכשיו, לדבר לך גם עם חברה שלה. היא רוצה לדבר איתך 80% בגלל שהיא רוצה את השותפות שלך. דבר איתי, דבר איתי. היא רוצה לשמוע אותך, היא רוצה לחלוק איתך. ולכן, אפרופו דיברת על נשים איך שנכנסות הביתה, תעשה לי אתה טובה, מאוד חשוב. כשאתה בא הביתה, לא עם הפלאפון. יש לו נכנס הביתה, כן, מה אני מאחור בסדר, נכנס מדבר לתוך הבית. אשתך לא אוהבת את זה. בפרט אני אומר לך, אם היא תדע שאתה מדבר עם מישהי, לא משנה מי זאת מישהי, היא תקבל כאלה עצבים, זכור שלך, עצבים כאלה, כי היא לא יכולה לסבול שעכשיו, אתה באת הביתה, נתק את הטלפון, תהיה כמו בן אדם, כנס נחמד, אל תראה לה שאתה שקוע במשהו אחר חוץ ממנה. לא ייתכן בעולם, למה? אם את חייבת לעשות כאילו, יש לו מישהו, תהיה חשובה ממני. לכן, לא, אני אומר לך בטוח, זה יעלה לך אחרי שעתיים שיחה, שעתיים שיחה זה יעלה לך עכשיו, חבל, אני לא אכפת לי, אתה עושה מה שאתה רוצה עכשיו. תדע את הצורך שלה, אני רק אומר, להקטין לך את הניסיון, תדע, יש לה צורך, נדבר איתך, בסדר? לכן סתם, אני אמרתי דוגמה אחת פשוטה, עצה טובה, תרשמו את זה. תעשה שיחה יזומה. אם אתה רוצה להוריד את כמות השיחה שלה איתך, תיזום שיחה. תקשיב, תיזום, לא צריך הרבה. לצורך העניין, למשל, אתה רוצה לשבת על המחשב. מחשב זה מכשיר סנוי נשים. אישה שונאת את המחשב, שונאת אותו, היא מתה לשרוף אותו, שרוף אותו. למה? כי הוא גוזל אותך ממנה, תבין? היא כאילו, היא בתחרות עם המחשב. מי יותר חשוב כאילו, אתה נשאר עד 3 בלילה עם המחשב שלך, והיא כאילו, איך היא שם? אתה רוצה לשבת על המחשב? תקשיב טוב. תבוא אליה, דבר איתה דקה,
מה העניינים? מה קורה? תתעניין. ואחרי זה לך המחשב. הבנת? היא קיבלה את שירה, נרגע. אתה רוצה לנסוע לאמא שלך? תבוא אליה, דבר איתה 3 דקות, היא תירגע, סלן שאתה רוצה. אתה חייב להקדים שיחה, אתה רוצה עוד כדורגל, נגיד, יש לך משחק. משחק? ראית פעם גבר במשחק? ככה. כולו! עכשיו עם הפלזמות עוד היה, אתה תעבור את המכשיר אתה כבר. אשתך לא מסוגל לסבול את זה. היא רואה איך אתה מתלהב כאילו במשחק. למה הוא לא מתלהב ממני ככה? כולו. אתה רוצה לראות כדורגל? אין לי בעיה. שב איתה 5 דקות. תיזום, תיזום, דבר איתה. אחרי זה היא נרגעת, תעשה מה שאתה רוצה. ככה שבועיים. אחרי שבועיים, תבוא אליה בתלונות. אנחנו לא מדברים בכלל. שהיא לא תקשיב, אבל... אנחנו לא מדברים בכלל. לא יודע, אני מרגיש שאנחנו לא... אם תגיד בכלל, לא, תראה, אני עסוקה וזה, אני לא יכולה כלום לדבר. אוקיי, בסדר. הבנת? תקטין את הניסיון, תקטין את הניסיון. אתה צריך לדעת, אמרת לך, 2 דברים לדעת כדי לעמוד בניסיון. הכנה, הכנה, ולהקטין את הניסיון. אבל לדעת, מפורש אני אומר לכם, שאנחנו נתמודד בניסיונות, והניסיונות יוציאו מאיתנו את המיץ. רק כדוגמה אחת, דיברתי על עוזרת בית. הייתה עוזרת, תימניה, בוגרת. היא סיפרה שהיא עברה כל כך הרבה משפחות. יש כל מיני סגנות של משפחות. יש משפחות שהבעלת הבית כזאת, אתה יודע, חביבה, דיבה, שואלת מה שלומך, נותנת לשתות קפה, אכפת למך. יש בעלות בית כאלה, אתה יודעת, אפילו מה היא לא נותנת לך? היא עוד בודקת את ה... היא מסמנת את המיץ תפוזים, עד איזה גובה מגיע. והיא אומרת לך, ראית מי שתה אולי מיץ תפוזים פה? למה היא רואה שזה ירד קצת, זה. מעניין מי, מי, באמת מי, מי. איך אדם פוסל, כאילו, אני אומר, כל הפוסל במה פוסל. הייתה איזה אימא אחת, קשרה לקטנה של הבן שלו, חזר בלי המגבת. אומרת למדריך שאתה עומד ביש, גנבים בקטנה שלכם! חזר בלי המגבת! אומר לגברת, תירגי, בואי תריד את המגבת, בזאת השם אני אחפש אותה. לא, גנבים! גברת, תריד את המגבת. אוקיי, תקשיב, זה מגבת לבנה גדולה, כתוב עליה הילטון, הבנת? כל הפוסל, אה? היא אומרת, היא עבדה אצל משפחה אחת, רק שתבינו, משפחה אחת, כאלה פרזיטים, מה שנקרא, כשעצלנים, היו משאירים את ה... פעמיים בשבוע הייתה אצלם. היו לא נוגעים בכיור, רק כשהעוזרת הגיעה, היו מאפרים על הרצפה, העוזרת מגיעה, סתם, חלב זרוקים כאלה, עוזרת, יש עוזרת! היא אומרת, משפחה כזו איומה בעיקר, הייתה שם בת גדולה אחת, היא קראה לה הקליפה. הקליפה. היא הייתה כזו ארסית. הייתה פוגעת באמא שלה, זלזלת באבא שלה, פוגעת באחים שלה, עד שיום אחד היא סימנה את העוזרת. אני גומרת אותה. הייתה מהירה לה, למה לא ניקי פה מתחת לזה, תראה יש פה קטם. היא אומרת, תראה, אני אישה מבוגרת. כאילו, די עם ההשפלות האלה, כאילו, זה לא, לא. אבל היא שתקה. עד שיום אחד הגיעה אמא שלה, של הילדה הזאת, אמרה, תשמעי, היום אני רוצה את הבית טיפ טופ. למה? הבת שלי נפגשת עם בחור. אני רוצה שהבית יהיה טיפ טופ. אמרה העוזרת, עכשיו אני בהתלבטות. איך אני אוכל לשתוק, לראות את היצור הזה, תופס את זה מישהו. מסכן הבחור. היא בטח משחקת את העדינה, כאילו, אני חייבת לגלל, כאילו, זה לא שייך. היא אמרה, אני אבדוק. אם הוא ייכנס בחור כזה, עדין חמוד כזה, אולי אני אחשוב לגלות לו. אם הוא זה ארז, זה, שיגמור אותה. כאילו, אתה יודע, מין מצאת מינו, לא יגמור, יפה, שימו לב טוב, היא חיכתה, העוזרת בכוונה העריכה, עד שהגיע הבחור. היא אומרת אותו, מה זה בחור חמוד? היא אומרת אפילו למקרה את המשפחה שלו, משפחה טובה, כאילו, יו, איך הוא נפל, איך הוא נפל. היא אומרת, אני לא יודעת מה לעשות, באה הביתה לבעלה, אמר לו, מה אתה אומר? אני לא יודעת מה לעשות, מצד אחד, אני יכולה ללכת למשפחה להגיד להם בדיוק אם הם מתחתנים, בדיוק אם הם מתחתנים. מצד שני, אני לא מסוגל לעשות את זה, לא יודע, זה לשון רע, לא לשון רע, אני לא יודע מה לעשות. אז הוא אומר, אבל תעזבי את זה, יאללה, תעזבי מה שיהיה. היא אומרת, גם זה אני לא יכולה. לא יכולה ככה להפקיר אותה, אני יודעת בדיוק מי זה הבחורה, אני לא שנה ולא שנתיים אצלם, אני מכיר אותה בגיל ככה קטנה. התלבטו מה לעשות, ואז הוא אומר לה, תשמעי, יש לי אחיין, מכירה אותו. איפה קרה לו? צורי. צורי זהו שחקן. שחקן. הוא יכול להכנס לאיזה דמות שתרצי. בואי תבררי, תראו איזה ראש, בואי תבררי איפה נפגשים בפגישה הבאה, ואנחנו ננסה להכניס את צורי לתמונה,
וניתן לה להרוס לעצמה ולא לאף אחד אחר. מה זאת אומרת? היא בהירה איפה נפגשים, פגישה הבאה, זה היה בלובי של איזשהו מלון. אמרו בינגו. צורי התלבש כמלצר, איך שמגיעים ללובי של המלון, מתיישבים, צורי ניגש אליהם, שלום, מה אתה תזמין בבקשה? אז היא אומרת, אני רוצה קולה. מה אתה? מה שהיא? קולה, קולה. לא רואה דין כזה חמוס. קולה. צורי הולך, סדר להם בבר קולה, כאילו בלי שאף אחד ידע שזה בכלל הוא, כאילו הוא מזמין את זה, לוקח, מביא להם את הקולה, ועכשיו בכוונה, קרק, נתקל בכוס שלה ושופך. היא פתחה את הפה שלה. אתה עושה? למה מי אתה בכלל? עכשיו מה, הבחור מסכן, ניוון ממנה, כאילו, מה, מה, אז הוא אומר לה, תירגי, תירגי, זה מלון, לא נעים. אמר, מה נירגע? תראה את הפרזית הזה! זהו. הזוג המבוגרים, העוזרת ובעלה, היו קצת מרחוק, סימנו וי, נגמר הסיפור. למחרת כבר הבחור רצה לפרק את החבילה. תראו מה זה, שאנחנו הורסים לעצמנו בידיים. אנחנו הורסים לעצמנו בידיים. אם אנחנו נזכור שהניסיונות באים לגדל אותנו, אם אנחנו נזכור שהניסיונות באים לבשל אותנו, להוציא מאיתנו מהכוח אל הפועל, את מה שבאמת הפוטנציאל החיובי שיש לנו, אז אולי נדע איך להוציא מהם את המקסימום, להקטין ולהתכונן. אבל עוד קצת אחרי ההפסקה נראה איך באמת מצליחים לעבור את המשוכה. נזכה ככה, אני כנראה צורך. הרב פנגר מדבר בגובה העיניים. מצחיק, מאוד מאוד ממליץ לכולם, באשר הם, בין אם הם צעירים, מבוגרים, חילוניים, דתיים. אפשר להתחבר כמעט לכל מילה שלו, אין אחד שלא מרגיש את זה. אני חס לך ישר ללב, כל הדברים שהוא אומר. אני חייב להגיד שהפכתי להיות מחור, הייתי בטוח שמתישהו זה יפסיק לי, שמתישהו אני ארגיש שזהו עבר לי, כמו שאומרים. כמו שאתם רואים, אני לא כל כך דתי, אבל בכל זאת נמשך מאוד לסיפורים ולתובנות. ערוץ הידברות הפך להיות לא רק הבית שלי, אלא הבית של המון המון יהודים בארץ ישראל. מעבר לזה שהמפגשים כאן בימי חמישי הם בעקבות ערוץ הידברות שהגענו אליו, והרב פנגר מבחינתנו זה הבילוי המשפחתי המשותף שלנו. בוא נסכם מה שאנחנו למדנו היום. האלוקים מבטיח למשה רבנו בועל פרעו. פרעו הוא היצר הרע, וממילא כדי להתמודד איתו האלוקים אומר, אני איתך. אתה לא לבד, כי לבד אתה מת לא תצליח. לכן מראש אני אומר לך, כביכול בורא לה אומר, אל תכניס את עצמך לבעיות, כי מספיק הבעיות שכביכול אני מביא עליך, אבל ההבטחה שאם אני מביא לך בעיה, יש גם את הכוח לעמוד בזה. אם אתה מתמודד לבד או נכנס לבד לבעיות, לא בטוח שאני אהיה שם, אמר האלוקים. ולכן, הניסיונות למדנו הם הדבר שמגדל את האדם בצורה העוצמתית ביותר, המהירה ביותר, וזו הסיבה שאברהם אבינו או כל האבות השתבחו בזה שלא בגלל שהם היו צדיקים יותר, צדיקים פחות, אלא בגלל שהם עמדו בניסיונות. כדי לעמוד בניסיונות, צריך לדעת את הידיעה הברורה, כמו שאמרנו, שאנחנו צריכים ללמוד לא להכניס את עצמנו לניסיונות, אלא להתמודד איתם. ולמדנו שני אופנים. האחד זה להכין את עצמנו לפני שניסיון מגיע, עד כמה שהדבר ניתן. למרות שכבר דיברו איתי בהפסקה, וזה דבר מאוד נכון, לפעמים האלוקים מתקיל אותנו בכל מיני ניסיונות שלא היינו, לא הבנו מאיפה זה הגיע אלינו, מה שנקרא. לא ציפינו, חשבתי בכיוון מסוים, פתאום ההתקפה מגיעה בכלל מכיוון אחר. אז ברמה מסוימת, כמו, לא יודע, יחידה צבאית, קודם כל אנחנו מנסים להשיב אש במקום, אבל אחרי זה קצת נסוג אחורנית, לגבש את הכוחות, לחזק את עצמנו, ואז נחזור חזרה למתקפה. זאת אומרת, זה לא פסול לישון על הדברים. זה לא פסול להרגיש, אוקיי, עכשיו אני לא יודע מה לעשות, אני לוקח פסק זמן. אני רוצה לחשוב על זה, אני רוצה לשקול את המילים שלי, אני רוצה לשקול את האפשרות תגובה שלי, בינתיים אני מחזיק חזק. האפשרות השנייה למענו זה להקטין את הניסיון. להקטין את הניסיון, הכוונה היא לדעת באמת, זה לא כזה נורא. בא לי מאוד משהו, זה נראה שדבר הזה כדאי בכלל. בטווח הרחוק אולי אני אפסיד אפילו מההנאה או מהרווח הרגעי.
לכן השיקוי שלי צריך להיות לטווח רחוק יותר פחות לטווח הקצר. ולמדנו במישור הזוגי, עצם הידיעה שאנחנו שונים, עצם הידיעה שאנחנו בנויים אחרת עם צרכים שונים, יעזור לנו להבין שהמקרה שלי הוא לא מקרה אינדיבידואלי, רק אשתי, חס ושלום, הבעייתית, או בעלך הוא הבעייתי, אלא אם כל גבר בעולם היה פחות או יותר אותה סיטואציה. עם אותו אישה יהיה לי אותה סיטואציה, לכן זה לא יעזור אם אני אחליף, כי לצורך העניין, תבוא לי אותה גברת על בשני הדרת. ולכן ללמוד את החומר, להתמודד איתו מאוד מאוד עוזר. אז למדנו כמה נקודות בסיסיות, הצורך של האישה בשותפות, הצורך באישה, של האישה לדבר. תכף אני אסכם לכם את זה באולי שני מוטיבים עיקרים אצל הגבר ואצל האישה, כדי שנדע מה לעשות. אבל להבין שהשני פועל אחרת ממני. השני תופס את הדברים אחרת. זה אולי קצת יעזור לי להתמודד עם הדברים. להכניס את עצמי לנעליים של השני. כשאני חוזר הביתה, איך אשתי הייתה רוצה שאני אחזור? עם פנים מסכנות כאלה, עצבני, בפלאפון או קצת אחרת. את בתור אישה, בעלי חוזר הביתה, איך את היית רוצה שיקבלו אותך? לנסות טיפה להעמיד עצמי במקום השני, למרות שזה אף פעם לא יהיה נכון, כי אני אף פעם לא אוכל להבין באמת, באמת, את אשתי. לא, אז... כמה נקודות חשובות שלא ציינתי. נקודה אחת, הצורך של האישה לדבר, זה יותר חשוב לה מכיוון שהיא צריכה אותך שתקשיב לה. שים לב טוב. צורך אדיר אדיר בהקשבה. ממילא, אישה צריכה להבין שגבר לא שומע כמו אישה. מה הכוונה? גבר יותר פסיבי. הוא מסוגל לשמוע אותך ולהסתכל על מקום אחר בכלל. כאילו הוא עסוק עכשיו משהו אחר. לא, דברי, דברי, אני שומע אותך, שומע אותך. היא אומרת, אתה לא מקשיב לי. אתה לא מקשיב לי. מה אמרתי? אמרת שאני לא מקשיב לך, אני שמעתי, נו. היא מתקילה אותך לפעמים, אתה יודע, זה לא נעים. תלמד להקשיב. להקשיב פירוש הדבר, להראות לשני, אני איתך. לדוגמה, תנסה לדבר עם מישהו, אתה תראה שאם השני מהנהן בראש, כאילו, אתה תראה שהאורך שיחה יערך הרבה יותר מאשר אם הוא לא עושה כלום. אם סתם מישהו כזה כפו, אתה תראו אפילו מרצה, אפילו מרצה, איזשהו מרצה, נגיד יש מישהו בקהל, תמיד יש אחד שמדבר, תמיד להעיר, כאילו, כל דבר שאתה אומר, ואתה תראה שהמרצה מתאר, הוא זורק עליו, כאילו הוא מסתכל עליו, כאילו הוא מבסוט ממנו, כאילו הוא בסדר, הוא סימנתי אותו, כאילו הוא נהנה, כי הוא מגיב, הוא מגיב. לכן, אבל אשתך זה עובד ההפך. אם אתה לא מגיב, היא מרגישה כאילו, הוא לא קשור אליי, הוא לא קשור אליי. ואני אומר לך מראש, סתם, אל תיפגעו, נשים, אני אומר לך, בעלך אף פעם לא יהיה קשור אלייך. אל תכעסי אליי. אבל המהות שלך בשותפות זה לא כמו גבר. גבר הוא נכה נישואים. נכה, בלי פיצויים, בלי תגמולים. בקטע זה נכה. הוא לא מסוגל כאילו... הוא לא. לפני שהתחתנתם הוא דיבר, כי אמרנו, היה לו שתי סיבות. אחת להרשים, אמרנו, אחת לקבל אינפורמציה. עכשיו, אין לו סיבה להרשים, די כבר שלא, מה דעתי? אז אין לו מוטיבציה יותר מדי להשקיע, אז הוא כזה בסדר, בסדר. אבל זה לא שהוא לא אוהב אותך, או שהוא לא... זה הוא. הוא לא מסוגל לדבר, הוא מנזר שתקנים, אוקיי? סתם גבר לא מדבר. לא מדבר! היה פעם זוג, גם היא הייתה שתקנית, באמת. נפגשו, 10 דקות שפקו. אחרי זה אולי נשתוק על משהו אחר, גם נושא אחר קצת. שהחליף כאן... אבל לדעת, גבר מטבעו הוא יותר שתקן, אישה מטבעה יותר דברנית. יש מדי פעם גם ההפך. כאילו אישה שכביכול, תמיד, היא לא מדברת והוא לא מפסיק לדבר בכלל. אבל ברמת העיקרון, הסיבה שהאישה מדברת, תבין את השורה התחתונה, וזה חשוב. היא רוצה קשר איתך. אצלה הדיבור הוא צורך. הוא לא רק החלפת אינפורמציה, זה צורך. והצורך בדיבור הוא לא רק בדיבור עצמו, אלא יותר בהקשבה. ולכן, שימו לב טוב, כמה כללים שאני רשמתי לעצמי. לכן בהקשבה, רק אל תשכח, בהקשבה תסתכל לה בעיניים ותהנהן בראש. זה כאילו, זה נותן מאוד הזדהות, כאילו, אתה תראה, היא מורידה את כמות השיחה לרבע במקום שעה, רבע שעה. אתה תראה, כי היא מרגישה כאילו, אוקיי, הוא איתי. הוא איתי, אז אני לא צריכה הרבה לדבר איתו. היא רק רוצה, טוב, הצורך של הגבר, נתחיל עם הגבר, אוקיי? Men's first, כאילו, זה. הצורך הגדול של גבר זה שיהיה לאשתו טוב. שים לב טוב. אחד מהצרכים הגדולים של גבר, שיהיה לאשתו טוב.
אבל יותר מזה, גם הוא רוצה שתגידי לו את זה. מאוד חשוב לו. הוא רוצה להרגיש, אני אביר על הסוס הלבן. אני הצלתי את חייך. אני, לא יודע מה, כאילו, רובינזון קרוזו, אני פה כבשתי את האי. אני כאילו, אני, הבנת? תני לו את ההרגשה. אתה תותח עליון. אם הוא עשה משהו, לא יודע, התקין לך משהו בבית, בסדר? אני אומר לך מראש, שבוע, אל תפסיק להתפעל מזה, ברמה כאילו הציל את חייך. אחרי זה, את יכולה לבוא לפעם בשבוע, פעם בחודשיים, פעם בחודש. אבל ביום התקנת הדבר, גם כן, שוב פעם, תזכירי לו, הוא חייב את זה, חייב את זה. ככה כל הבית עם מלא מתקנים. כי אם לא, הוא מאוד צריך את זה. את ההרגשה, טוב לך, טוב לך איתי, ותגידי לי את זה, כי אני צריך לשמוע את זה. צריך לשמוע את זה. מאוד חשוב. עוד דבר. צורך נוסף של גבר, על כל דבר קטן, תגידי לו תודה. זכירי מה שאני אומר לך? כל דבר קטן, תשחררי לו תודה. אבל תודה מכל הלב, כאילו. אל תקבלי, תני לו את ההרגשה, כי הוא חייב כל הזמן עידוד. כמו אלה שעם הסירות, יש כאלה שחותרים בסירות? כאילו, אופ, כל הזמן, כאילו, את צריכה אותו דבר לבעלך, כאילו, קדימה, קדימה. אחרת הוא מתנוון, נובלך. כל הזמן עידוד, עידוד, רוח גבית, את חייבת לתת לו. טוב. צורך נשי, מאוד חשוב. אמרנו מקודם, צורך נשי מאוד חשוב, תקשיב לי. תקשיב לי, תזכור מה שאומר לך, תקשיב לי. עכשיו גבר הוא יותר תכלס, אם אתה אספר לו, אתמול הלכתי למקולת, אוקיי, הוא מצליח שואל, אז מה קרה במקולת? בטח לא היה אבקת כביסה, נו, אז מה אמרת שאני עכשיו לאבקת כביסה? חצה בלילה, מה אם רוצה לדעתי? ואז פגשתי חברה שלי, פתאום, אופ, הסתה, רגע, שנייה, הוא לא... תקשיב, תקשיב, תירגע, תירגע, כמה נשימות עמוקות, ממי? עכשיו תקשיב, זאת אומרת, גבר לא מסוגל להקשיב, רק שתדעים, אישה, אני מתחנן לפניך, אין לך מושג כמה קשה לבעלך להקשיב לך. אין לך מושג, זה לא בעלה בקלות. הוא כאילו יש לו קוצים, תכלס, תכלס, מה השורה התחתונה, מה היא רוצה? היא לא רוצה כלום. היא לא רוצה, היא רוצה, דבר אליי. תקשיב, תקשיב לי. נקודה מאוד חשובה. סתם אם אדם יודע את זה לפחות, באמת, אני סיימת יורדים. כאילו מתלונן, היא רק רוצה, תקשיב לי, תקשיב לי, זה אומנות, מי שדע להקשיב זכה. מה, אתה חושב את הפסיכולוג? פסיכולוג. שלם לך אחרי זה 450 שקל, וסבבה. צורך נוסף של אישה, תסכים איתי שקשה לי. שימו לב טוב. לצורך אני אגיד, אשתך אומר לך, חם, חם, חם לי. אל תגיד לי, לא חם. לא חם, מה פתאום לא חם? תגיד לי, מה אתה חושב? שאתה אומר לה לא חם, מה עשית לה? חיברת לה מזגן תוך הפה וקררת עכשיו? מה אתה, היא אמרה לך חם, אז מה? לא, לא חם, לא חם. למה? למה אתה כזה? תסכים איתה, כל דבר תסכים איתה. אל תגיד, אני אומר לך, ישר, כי אני אומר את זה לעצמי. אשתי מתחילה, כל מיני יש לה רעיונות כאלה, אשתי בריאה, באמת, אני אוהבת, באמת, צדיקה. מתקילה אותי, אני רוצה עכשיו לרצף את הבית. אני נכנס ללחץ, איזה ריצוף, למה צריך ריצוף? מה רע ברצפות? אני תראה, דורכים עליהם, הכל בסדר, לא? זה מלחיץ אותי, באמת, כאילו, אני אשם, מה פועלים ערבים עכשיו, מאיפה אני צריך את זה? אין לי כוח, אין לי כוח, חלס, חלס, אני רואה את האפסים כאילו מאחורי ה... לא חלס. שימו לב טוב, תסכים איתה, תסכים איתה. נגיד אם את חם, בטח חם, בטח חם, האוזון, וזה חם. מיד היא תגיד לך, לא, אבל בסדר, לא שחם לי, אני כאילו בסדר, לא. תבין, צורך נשי מאוד מאוד, תסכים איתי, תסכים איתי, תזכור את זה פשוט מאוד. אמרנו שני דברים, האחד, תקשיב לי, השני, תסכים איתי. אל תתווכח, זה לא עוזר, הרי בסופו של דבר, אתה יודע שהיא צודקת. אתה יודע שהיא בסופו של דבר תשאיר במילה האחרונה, זה לא יעזור לך. זה רק עניין של זמן עד שאתה תרים את הדגל הלבן. עדיף, תשאיר את הכבוד, תשאיר את הכבוד, אחרי אתה תשפיל את עצמך הסתם, אתה מבין? תסכים איתה, כי אשתך מרגישה פגועה, באמת. היא מרגישה, הוא לא מבין אותי, הוא לא מקשיב לי. אני לבד, אני לבד. תהיה שם בשבילה. הדבר האחרון שנוגע לכולנו, זה מה שאמרתי, זה... לדעת לבקש סליחה אחד מהשני. אני אדוח למה, אני כי... יצא לקרוא סיפור ש... אותי מאוד ריגש. בחור שהוא אורגניסט.
אורגניסט מגן באורגן, בבר מצווה, דברים כאלה. יום אחד הוא סיפר שהוא מקבל טלפון, הוא ישר מזהה מי מאחורי הקו. הוא מספר שהוא בחור דתי, חרדי כזה. הוא סיפר שהוא היה ילד קטן, איזה קטן. הילדים במסגרות החרדיות של הבנים שלי, הם חוזרים בחמש הביתה מהבית ספר. מהחיידר, מחמש. הילדים יותר גדולים גם בשש. זה עוד לפני ישיבות, ישיבות הם הולכים כל היום שם, אבל עוד לפני ישיבה, אנחנו ילד בכיתה ח' למשל, הוא חוזר בשש בערב הביתה. משמונה עד שש הוא לומד רצוף. כמובן הפסקות, זה הם לומדים. עכשיו, הוא חוזר הביתה, אז יש להם עוד דבר שנקרא מתמידי. זאת אומרת, הוא הולך ללמוד, כאילו עם החבר'ה שלו עכשיו, זה, כאילו, זה ה-highlight שלהם. ולאן אתה הולך? למתמידים. במתמידים יש להם כאילו מדריכים, ופה היה סיפור עצוב. הבחור הזה מספר שהיה לו איזשהו מדריך כזה במתמידים הזה, שפעם אחת, הוא היה כזה ילד שובב, אז הוא ככה צחק על המדריך. המדריך תצבן עליו, תפס אותו, אמר לו, תעשה גרוף, הוציא סרגל מברזל, ונתן לו על היד, מכות. עכשיו, מלא הכאב שלי ביד, אבל ההרגשה של הביזיון, של הפגיעה האישית, של ההשפלה, הכאב ביד עבר לך שלושה שבועות. אבל הכאב בנפש לא עבר לי שנים על גבי שנים. אני היום כבר אומר 25 שנה אחרי זה, אני לפרנסתי מנגן באורגן. מאחורי הקו אני ישר מזהה מי מבקש ממני להזמין אותי, אותו מדריך. הוא מספר שהוא חייב יודע שזה אני כנראה, אבל הוא מזמין אותי, הוא אומר שיש לו בת שהוא מחתן, יש להם שבע ברכות, הוא רוצה שאני נגן לשבע ברכות. שלא עוד תגיד לו, כאילו אני מכיר אותך, חכה, אני לא יכול לחשוב על זה, שהידיים שהוא כמעט שבר לי, יסמכו אותו? בשום פנים ואופן לא. אבל הוא אומר, תראה, מה נגיד לו בפנים? מה נדחה אותו במחיר? אני בדרך לוקח, אומר, $250, $300, גג, אני אגיד לו מחיר מפוצץ כזה, והוא ירד ממני. הוא אומר לו, כמה אתה לוקח? הוא אומר, $500. היי, יקר, זה המחיר שלי, לא מתאים לך להתראות. מה טוב, אני אחשוב על זה, אחרי 10 דקות הוא חוזר אליו, לקחתי אותך. אופס. אומר לו, סתם, $600, לא. טוב, מה יעשה? הוא הגיע. הגיע לאירוע, אמר, עזר אותך, $500 מגיע לו, $500 אני אקח לו. גמר את האירוע, בסדר, לא דיבר מילה, שום דבר. אחרי חצי שנה, עוד פעם טלפון. מי זה? אהו. מה קרה? עכשיו זה בר מצווה. שמע, עדים שהתלהבו ממך וזה, אני רוצה אותך. כמה אתה רוצה? אמר לו, אופה, $500. אולי עכשיו הוא לא יוצא כבר. מה טוב, נו, יקר, כמה אני לוקח אותך? הוא אומר, ברוך השם, דבר שלה, משפחה גדולה. חמישה אירועים היה אצלו. בר מצוות, שבע ברכות, היה, חמישה אירועים. כל פעם $500, מפוצץ לו $500. עד האירוע השישי. באירוע השישי הוא אומר, אני לא יכול להסביר לכם, שהוא התקשר לי עוד פעם, פתאום הרגשתי כאילו, די. כאילו, אני מרגיש כבר, כאילו עברתי את זה, זהו, אני נקמתי בו, כאילו יכול. הרגשתי, אני יכול לסלוח לו. אמר לי, כמה אתה לוקח עכשיו? התחלתי לחשוב, אמרתי לו, התחלתי לגמגם כזה, אמר, אמרתי לו, $250. אמר לו, מה קרה? לא יודע, $250. אמר, האירוע הזה הגעתי כל כך מלא, כאילו, אני שמחתי אותם עוד יותר, כאילו זה השמחה שלי. בסוף האירוע הוא מגיע אליי, נותן לי את $250, הוא אומר לי, מה שלומך אברמל? קיבלתי צמרמורות, מה אברמל זה ככה קראו לי שהייתי ילד. הבנתי שהוא יודע שאני זה אני. הוא אמר לי, תשמע, אני אפילו שנים, הוא גנב לאוזניי שאני פגעתי בך מאוד. אל תדון אותי, אני אומר לך שאני לא יודע מה השתלט עליי באותו יום, אני מבקש לך סליחה, פשוט ידעתי שלא תסלח לי בצורה רגילה. גם תסלח לי אז. כן, הזמנתי לך לאירועים שלי, לא יודע שאתה דופק לי מחיר. אבל מבחינתי זה היה כפרת העוונות שלי. וסלחת לי, נכון? אם איפה אתה יודע? ולמה לקחת לי $250 עכשיו? אמרת, אתה צודק. אז מה, אני רק פרש לכם דבר אחד. אחרי 120 שנה, אחרי שאני אמות, תבוא לכאב שלי ותבקש ממני, כאילו, תסלח לי. תסלח לי סליחה אמיתית אבל. חשוב לי, בסדר? אני מבקש ממש סליחה. אני שנייה מדמעות עם העיניים, בסוף הסיפור שאני חייב לסיים לך, אבל הוא נפטר אחרי כמה שנים. רק ועד המבוגר, הוא נפטר, והוא הגיע באמת להלוויה, הבחור, הוא נעמד על הקבר, ואני מצטט מה הוא אמר שם. אני מוכר לך איש יקר באמת ובתמים. אין בלבי עליך דבר, פייסת אותי, ולימדת אותי כיצד לפייס אחרים. תבוא לעולם האמת זך ונקי, ואל תיענש בגללי. שנזכיר גם אנחנו קצת באמת להבין טיפה יותר את השני. ועד שהכל הם ניסיונות, לא לאבד עשתונות,
להחזיק חזק, וביחד נעבור גם את זה. שנזכה ככה, אמן כי לרצון.